יש נקודה מאוד משמעותית שאני רוצה לדבר עליה. הרבה אנשים נוהגים ללעוג או לזלזל על סרטון שהם ראו, פודקאסט שהם שמעו. זה נראה תמים, אבל בפועל זה גורם לנזק כפול. קודם כל זה גורם לצער ובושה למי שמעביר את התוכן. אבל מעבר לזה, זה משפיע גם על מי שכן מקבל מזה משהו. כי כשמישהו שומע זלזול על שיעור שהוא יתחבר אליו, או על סרטון שהוא יתחבר אליו, או על מקור השראה שהוא מתחבר אליו, הוא מתחיל לחשוב שאולי הוא לא חכם, שאולי הוא טעה, שאולי הוא צריך לחפש משהו אחר. אבל האמת היא, אנחנו שונים. וכל אחד מתחבר למה שמשקיע את הנשמה שלו. אחד אוהב סגנון רגשי, אחד מתחבר ללימוד מעמיק, אחד צריך כלים פרקטיים, ואחר מחפש השראה, וכל אחד מוצא את השפה שמתאימה לו. וברגע שאנחנו אומרים על מישהו, זה רדוד, זה שטחי, הוא לא יודע על מה הוא מדבר, אנחנו לא רק פוגעים בו, אנחנו לוקחים ממישהו אחר את האפשרות לקבל. אז אם משהו לא מדבר אליך, פשוט תעבור הלאה. לא מתאים לך? תמצא משהו שכן. אבל אל תזלזל, כי יש אנשים שזה בדיוק מה שהם צריכים לשמוע עכשיו. ותראו מה קורה היום. יש כל כך הרבה שיעורים, סרטונים, פודקאסטים, באותם נושאים, ולכולם יש קהל. איך זה יכול להיות? כי כל אחד מתחבר לסגנון אחר, לשפה אחרת, לאישיות אחרת. ולסיום, לא כל דבר אנחנו חייבים לדרג, לשפוט, להגיב עליו. לא כל דבר צריך להיות, אני אוהב, לא אוהב. זה טוב, זה לא טוב, בסולם שלי. אפשר גם פשוט לשתוק. אם זה לא מדבר אליך, זה לא אומר שזה לא מדבר למישהו אחר. נקודה למחשבה.